אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך לבנות ארון אחסון די גדול בכל השטח הפנוי שיש לנו פה. השטח שיש לנו מתחיל בעצם מהקיר הזה, מפה עד למעקה ששם. יש לנו פה מעל 3 מטר, העומק יהיה מהקיר פה עד כאן בערך, שזה בסביבות 1.15 מטר, 1.20 מטר, והגובה שלו זה יהיה בערך עד כאן, שזה משהו כמו 2 מטר ו2 סנטימטר, משהו בסביבה, פחות או יותר. הרעיון של הארון הזה זה שאנחנו בונים אותו משאריות. פירקנו הרבה דלתות מכל מיני ארונות, מאיזושהי דירה שעוברת שיפוץ. אספנו פה עוד כל מיני עצים, גם כאן וגם כאן יש לנו כל מיני עצים שאנחנו הולכים לעשות בהם שימוש, ובעצם יחסית בעלות זניחה של כמה עשרות שקלים שקנינו קצת ברגים וקצת כל מיני זוויות חיזוק וכדומה. אוקיי, איך אנחנו הולכים לבנות את הארון? אנחנו הולכים בעצם לבנות מסגרת גדולה בצורה של תיבה, כאשר את הדופן השמאלי של הארון אנחנו בעצם לא צריכים לעשות מכיוון שהוא גובל בקיר. את הדופן האחורי של הארון אנחנו גם כן לא צריכים לעשות מכיוון שהוא גם כן גובל בקיר. מה שנשאר לנו זה רק הדופן הימני והחזית של הדלתות. איך אנחנו הולכים לעשות את זה? אנחנו הולכים להשתמש בעץ הזה. הוא הולך להיות העץ האנכי שישמש את המסגרת בקצוות שלה, ואנחנו הולכים להשתמש בעץ הזה שהוא ישמש העץ האופקי. איך נעשה את זה? אנחנו את העץ הזה אנחנו ניקח, אחרי שנחתוך אותו למידה של 202, שזה הגובה של הארון, אנחנו הולכים לחתוך פה חתיכה כזאת, את כל החתיכה הזאת אנחנו הולכים להעיף, ואז את זה הוא בעצם יישב פה במדרגה שנוצרה, ואז החלק הזה והחלק הזה יהיו באותו גובה. ככה נעשה לכל העמודים, ובצורה הזאת אנחנו נקבל חוזק גבוה מאוד של הציר הזה שלא יזוז, של החיבור הזה בזווית. טוב, אז ככה אנחנו מסמנים את החתיכה שאנחנו צריכים להוריד. בואו נתקרב ונראה. זאת החתיכה שהולכת להתלבש כאן. אז סימנו פה את זה. באותה מידה את זה סימנו פה. עכשיו רק נשאר להשלים פה את הסימון הזה. ולחתוך בעדינות עם הג'יקסו. וכמובן לבדוק שזה יושב טוב. אוקיי? זה יושב פה כמו שצריך, זה יושב פה קו, הכל בסדר. זה איך שהסיפור הולך להיראות. זאת הולכת להיות המסגרת הקדמית, אוקיי? יש לנו 4 עמודים אנכיים, שביניהם יהיו 2 דלתות, 2 דלתות ו2 דלתות. מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים להאריך את הדלת. יש לנו 202 סנטימטר, ואנחנו רוצים לנצל אותם בצורה כזאת שאנחנו נאריך את הדלת. אז כמו אמרנו, יהיו דלת פה ודלת פה, זה זוג, עוד זוג, עוד זוג שם. הדלת תשב, זה החלק התחתי, פה תהיה הרצפה, אוקיי? ומפה מתחילה הדלת, השארנו איזה מרווח קטן, ויש לנו את הדלת, אז אנחנו רוצים להאריך אותה קצת, בערך עד לכאן, משהו כזה. זאת אומרת, יש לנו פה בערך עוד 20 סנטימטר. איך אנחנו הולכים לחתוך את הדלתות, את ה-20 סנטימטר הנוספים שאנחנו רוצים? אנחנו הולכים להשתמש במסור העגול הזה.
כי הוא יותר מדויק והוא גם הרבה יותר חזק מהמסור האנכי, מהג'יקסו. ואנחנו נסמן 20 סנטימטר פה. אנחנו ניקח מידה מהקצה הזה, אוקיי? בצורה כזאת. אוקיי, אנחנו ניקח את המידה מהקצה כאן עד לקצה פה, עוד כמה סנטימטר. אנחנו נשים את זה בצורה כזאת ונחבר את זה. נחבר את זה עם הקליבות, עם המלחצת הזאת, עם הקלמרות, ואז בצורה כזאת יהיה לנו מוביל שיאפשר לנו לעשות חיתוך הכי מדויק שיכול להיות. מדדנו, כמו שאמרנו, את המידה מכאן עד כאן. בעיקרון אנחנו יכולים לקחת מידה או מהצד הזה או מהצד הזה, אבל מכיוון שפה נמצא המנוע והוא מפריע לנו, אז אנחנו הלכנו על הכיוון הזה, כי יש לנו פה את הקליבות שמחזיקות את הסרגל. אנחנו עומדים עם הסרגל בצורה הזאת, מדדנו את המידה הנכונה בצורה כזאת שהחיתוך כאן יהיה בדיוק 20 סנטימטר כמו שקבענו. ואנחנו מקפידים שהחלק הזה צמוד לחלק הזה, אוקיי? בצורה הזאת, ואנחנו הולכים עד הסוף. דבר מאוד חשוב, המסור מסתובב ככה, בצורה הזאת, לכיוון הזה. אתם רואים כאן את החץ, הוא מסתובב ככה. ומה שקורה, הוא מוציא את השבבים בצורה הזאת כלפי מעלה. ואז החלק הזה, שהוא החלק הפנימי של הדלת, יהיה עם שאריות של שבבים, שאריות של גרדים. והחלק האחורי, שאנחנו לא רואים אותו, הוא יהיה החלק שהוא בחוץ, שהוא יפה. ושם החיתוך יהיה חלק ונקי. אז חשוב מאוד להקפיד כשמסמנים, לסמן בחלק הפנימי, כי פה יהיה הגרדים והשבבים. סיימנו את החיתוך. שימו לב שאם אני מסתכל פה, אז אני רואה יש פה גרד, יש פה קו לא יפה, קו לא נקי. אבל אם אני הופך את הדלת, שזה יהיה הכיוון החיצוני שלה, שימו לב איזה קו נקי קיבלנו, אוקיי? זאת הייתה הסיבה שהסברתי לאיזה כיוון המסור מסתובב. אוקיי, אז ככה, חתכנו את כל הערכות של הדלתות. יש לנו סך הכל 6 דלתות. גם מספרנו את הדלתות, בואו נראה איך זה נראה. זאת למשל דלת מספר 4. כל הערכות יהיו בחלק העליון של הדלת. ועכשיו מה שאנחנו רוצים, אנחנו לוקחים פלחים כאלה, פלח אחד כזה פה, עוד פלח אחד כזה פה, ואנחנו פשוט רוצים להדביק ככה את הדלת. כמובן שאנחנו נשים פה איזה קרש כדי שייתן לנו פה מידה ישרה, וכדי לעשות את זה עוד יותר חזק אנחנו קצת נמרח פה קצת סיליקון, לא משהו רציני. אוקיי, אנחנו מצמידים ודוחפים לצד הזה כמה שרק אפשר. פה מוודאים שזה ישר, שיהיה לנו קו ישר, יושב פיקס, ושני ברגים, בורג אחד ובורג שני. ככה הולכת להיראות המסגרת הקדמית. אז כמו שאמרנו, יש לנו את כל השטח הזה כולו, יש לנו פה קצת יותר מ3 מטר, אנחנו עוד לא יודעים מה האורך המדויק שיהיה. יש לנו 1, 2, 3, 4 עמודים, כשבין כל אחד מהם יהיו פה 2 דלתות, פה 2 דלתות ושם 2 דלתות. מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים לחבר את הצירים לדלתות, אוקיי? ואחרי זה אנחנו הולכים להשכיב את הדלתות במקום שהן צריכות להיות על המסגרת, אוקיי? וככה אנחנו נקבל את המיקום שלהם. הרעיון המקורי שלנו היה לבנות את המסגרת הזאת כולה על הרצפה. אבל אז נוצרה איזושהי בעיה שלא יכולנו להגיע. מצד אחד רצינו לראות את הצד החיצוני של הדלתות כדי לראות שאנחנו עושים אותן בקו ישר. מצד שני רצינו את הצד הפנימי של הדלתות כדי שאנחנו נוכל לחזק את הצירים.
ולא הדרך הזאת ולא הצורה הזאת התאימו. אז מה שעשינו, פשוט לקחנו את כל המסגרת, כולה, והעמדנו אותה. תמכנו אותה פה על ידי גומיות, תמכנו אותה פה על ידי מה שנקרא בשפה של הנגרים קלין, תמכנו אותה פה בעוד קלין, אוקיי? שמנו פה ספייסרים כדי שהגובה של הדלת יהיה אחיד, אוקיי? הנחנו דלת אחת על שני ספייסרים, דלת שנייה על שני ספייסרים, וגם פה בין הדלתות גם כן שמנו ספייסר. הספייסר הזה קצת בפנים, לא רואים אותו, אבל אם תסתכלו למעלה, זה הספייסר השני שנותן לנו את המרווח בין הדלתות. אם פה זה לא בדיוק ישר, לא סוף העולם, אנחנו נטפל בזה בהמשך. ליתר ביטחון כדי שהדלתות לא ייפלו, שמנו פה קליבה אחת, ושמנו פה קליבה שנייה שיחזיקו את הדלתות שלא ייפלו. ככה נראה מאחורי הקלעים, זה החלק הפנימי של הארון, אוקיי? אז יש לנו את העמוד הזה, יש לנו את העמוד הזה. חיברנו את הצירים לדלתות, אוקיי? עם בורג אחד, לא צריך יותר מזה. והנחנו דלת אחת צמודה לדופן הזאת, דלת שנייה צמודה לדופן הזאת. קרבנו אותם בצורה כזאת שיהיה פה מרווח, זה ספייסר אחד ולמטה יש עוד ספייסר. חיברנו את הדלתות, בדקנו שהכל בסדר, והדבר הכי חשוב זה שאנחנו בודקים שהעמידה פה זהה למידה פה, אוקיי? ברגע שהעמידה הזאת זהה, מבחינתנו אנחנו יכולים להתחיל להבריג את הברגים האלה ולחזק את הצירים לדופן, לעמוד הניצב, ולעבור לשתי הדלתות הבאות ולעשות את אותו דבר. הרכבנו את כל השש דלתות, אוקיי? אפשר לראות שהדלתות עובדות, יש לנו את המסגרת, יש לנו עדיין קלין אחד פה שמחזיק את כל המבנה הזה ועוד קלין אחד שם. מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, אנחנו הולכים לשכפל את המבנה של העמוד פה, עמוד פה, עמוד פה ועמוד שם. אנחנו הולכים לשכפל אותו בדיוק אחד מול אחד, שזאת תהיה המסגרת האחורית של הארון, ואז אנחנו נחבר בין שתי המסגרות פרופיל עץ אחד פה, פרופיל עץ אחד פה, ואז בעצם נקבל את המסגרת התחתונה, ועוד פרופיל עץ למעלה ופרופיל עץ למעלה, ונקבל את המסגרת העליונה. בצורה הזאת נקבל תיבה, נקבל כלוב שבעצם יש בו את כל המסגרת החיצונית של הארון, ואחרי זה נמשיך משם. הכנו את המסגרת האחורית. כמובן הקפדנו להשתמש במד זווית 90 מעלות. כל הזוויות פה 90 מעלות, זה נראה בסדר גמור, זה נראה ממש טוב, אבל הבדיקה האחרונה, הבדיקה הכי טובה שאפשר לעשות לדבר כזה, זה בדיקה של האלכסונים. כדי לבדוק אלכסונים אנחנו צריכים להכין איזשהו כלי עבודה מסוים, איזשהו כלי שיעזור לנו בזה. מהו הכלי? הכלי הוא כדבר כזה. יש לנו פה שני מוטות, שבקצה של כל מוט יש איזשהו פין או בורג, אוקיי? או מסמר, או לא משנה מה. רואים אותו? אוקיי. אנחנו מכינים שניים כאלה, ופשוט מחזיקים אותם ביד, בצורה כזאת ששני הפינים כלפי מטה. פין אחד אנחנו שמים בפינה אחת של האלכסון, פין שני בפינה השנייה של האלכסון, ואנחנו פשוט דוחפים את זה עד הקצה, עד שהפינים, המסמרים או מה שזה לא יהיה, נוגעים בקצוות של האלכסון. ואז אנחנו מוציאים את זה, מסובבים את זה, ומודדים את האלכסון ההוא. ואז בודקים אם יש הפרש. אם כן, אז אנחנו או דוחפים את הצד הזה, או דוחפים את האלכסון הזה כדי לפצות על זה, כדי שיהיה לנו 90 מעלות, ואם יש לנו הפרש של איזה מילימטר או שניים, זה מעולה. אז בואו נבדוק. אוקיי, אז אנחנו הולכים לשים פין אחד שם, במקום, יושב, פין שני, נשים אותו פה, יושב בדיוק, ואנחנו מחזיקים את זה סוף סוף בשתי ידיים, ועכשיו מחליפים. כמובן מחזיקים
ומודדים אחד פה ואחד בצד שני, וזה יושב פיקס על מילימטר. אז המדידה הזאת של האלכסונים היא המדידה האולטימטיבית לראות שאין לנו סטייה, שלא קיבלנו מקבילית אלא קיבלנו מלבן. העמדנו את המסגרת, שימו לב, היא על הקיר, היא מוצמדת לקיר. עשינו כאן חיתוכים בצורה כזאת שהפאנל לא יפריע לנו, שזה יוכל להצמד לקיר והפאנל לא יפריע. מה שנשאר לנו לעשות זה לקחת את המסגרת השנייה, המסגרת עם הדלתות, המסגרת הקדמית. אנחנו הולכים לשים אותה פה על הקו שהולך להיות הקצה של הארון, ונתחיל לקחת מידות לקורות שיחברו, לפחות 4 קורות בתור התחלה, שיחברו פה את שתי המסגרות, קורה למטה, אחת כאן ואחת שם, קורה למעלה וקורה למעלה בצד ההוא, ואז בעצם תהיה לנו תיבה שלמה, תהיה לנו קופסה, ואחרי זה אנחנו נתחיל לעבוד על הרצפה ועל הקירות ועל כל מיני חיזוקים. הרכבנו את כל המסגרת, אוקיי? לקחנו את 4 עמודים שהיו לנו, הם בדיוק באותו מרחק כמו המסגרת הקודמת, הקדמית. אנחנו בדקנו אלכסונים במסגרת, בדקנו שהאלכסון הזה זהה לחלוטין לאלכסון הזה, ואחרי שבדקנו אלכסונים עשינו את כל החיזוקים האלה, אוקיי? עשינו את כל החיזוקים האלה, והחיזוקים האלה בעצם נותנים אקסטרה חוזק, ממש חוזק עצום לכל המסגרת, בצורה כזאת שהיא לא תהפוך להיות מקבילית, היא לא תתחיל לזוז בצורה כזאת, אלא היא תישאר מלבן סגור ולא תהיה שום בעיה. דבר נוסף שעשינו, זה שחיברנו פה 4 מוטות, אוקיי? שאמורים להתחבר למסגרת הקדמית. ובעצם, 4 המוטות האלה יתלו לנו את כל המשטח התחתון. לאחר שנרכיב את 4 המוטות האלה, אנחנו נעלה לחלק העליון של המסגרות, ואנחנו ניקח לא מוטות כאלה, אלא קרשים אחרים, כי למעלה זה יעבוד חיבור קצת שונה, בצורה כזאת שיהיה לנו קצת יותר נוח לעבוד. הרכבנו את כל המסגרת כולה, את כל התיבה, כל הקופסה של הארון. אז אני מזכיר, היו לנו 2 מסגרות גדולות, מסגרת קדמית, מסגרת אחורית. חיברנו מוטות אופקיים, 4 מוטות למטה, 4 מוטות למעלה. עשינו חיזוקים של אלכסונים למעלה ולמטה, כדי להבטיח שהמבנה של המסגרת האחורית הוא בצורה של מלבן ולא בצורה של מקבילית או כל צורה אחרת. אוקיי? המסגרת הזאת כבר אנחנו הבטחנו שהיא בצורה של מלבן ולא מקבילית. עכשיו מה שנשאר לנו לעשות זה כמה דברים. דבר אחד, אנחנו צריכים, יש לנו בעצם 2 מבנים שאנחנו צריכים לדאוג שהם יהיו מלבניים. אחד זה הרצפה והשני זה הקירות הצדדיים. כדי להרכיב את הרצפה ואת הקיר הימני, אנחנו הולכים להשתמש בפלטות האלה. הפלטות האלה היו פעם פלטות. היתרון של הפלטות האלה זה שהאורך הוא 113 סנטימטר, וזה בדיוק האורך שאנחנו צריכים, כי תכננו את הארון בצורה כזאת שהוא יתאים למידה הזאת, כדי שלא נצטרך לחתוך אותה. ולמה? הדלתות האלה הגיעו חתוכות מנגריה, והקטע הזה הוא 90 מעלות. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים את הפלטה הזאת וממקמים אותה פה, אנחנו מקבלים פה 90 מעלות שהוא מובנה. זאת אומרת, באופן אוטומטי, אחרי שנמקם את הפלטה ונדאג שהיא 0 בצד הזה ו0 בצד הזה, אנחנו בעצם נקבל 90 מעלות ונקבל שכל המבנה הזה של הרצפה הוא בצורה מלבנית ולא בשום צורה אחרת. באותה צורה אנחנו לוקחים את הדופן, את הדלת הזאת, ואנחנו שמים אותה בתור דופן
לקיר הימני, ואז באופן אוטומטי גם הוא יהיה מלבני ולא יוכל לקבל עביתות כאלה, כי הדלת הזאת, המשטח הזה שחתוך בנגריה בצורה מאוד מדויקת, יישר אותו באופן אוטומטי. ואז בצורה הזאת בעצם אנחנו קיבלנו ב-100% מלבן גם על המשטח של הרצפה וגם על המשטח של הקיר הימני, ותישאר לנו איזושהי חתיכה נוספת ואנחנו נשים אותה פה, או פה, לא משנה איפה, ואז נקבל גם פה 100% של מלבן. ואז בצורה הזאת, כל התיבה הזאת היא 100% מלבן. עכשיו, מה אנחנו הולכים לעשות? אנחנו הולכים למקם את כל התיבה הזאת על הרצפה במקום שאנחנו רוצים. אנחנו הולכים למדוד שהיא פלס, כי הרצפה פה היא קצת עקומה והיא לא ישרה והיא לא אחידה, וברגע שהיא תהיה פלס, אז אנחנו נתחיל לשים את הרצפה ואת הקירות. טוב, אנחנו מתחילים בהנחה של הרצפה. כמו שאמרתי, ההנחה של הרצפה היא תהיה הנקודה שבה אנחנו בעצם נוכל לשחק עם הזוויות של המבנה התחתון, של המסגרת התחתונה, בצורה כזאת שנקבל מלבן ולא מקבילית. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו נדאג שהחלק הזה הוא 0 עם הצד הזה, באותה צורה החלק הזה הוא 0 עם הצד הזה, והנקודה הזאת שפה היא 0 עם הצד הזה. נניח פה כמה ברגים, אוקיי? ואז נבדוק, מאחר שפה זה יהיה 0, נבדוק שגם כאן זה 0, ואז ניתן פה עוד בורג, ואז נדע שכל החלק הזה מחזיק את המלבן של כל המסגרת כולה. שמנו פה, כמו שאמרנו בהתחלה, חיזקנו פה את כל הברגים בצורה כזאת שזה 0 יושב בפינה הזאת ובפינה הזאת, כמו שרצינו, ו0 פה. ברגע שחיברנו את כל אלה, התחלנו לשחק עם זה. דחפנו אותו פנימה החוצה עד שקיבלנו פה גם כן 0, ואחרי זה מדדנו פה, היה פה 90 מעלות, כאילו, בין החלק הזה לחלק הזה יש 90 מעלות, כמו שאמרנו, זה 90 מעלות שבאו מן הגריה. ולכן ה-90 מעלות האלה זאת מידה מדויקת ואנחנו יכולים לסמוך עליה. מה שנשאר לנו לעשות עכשיו זה להמשיך לבנות את כל הרצפה בדיוק באותה שיטה. יחסית לא צריך לשים הרבה ברגים כי הכובד של זה כבר יחזיק את זה. ואחרי שאנחנו נסיים עם הרצפה אנחנו נעשה את אותה שיטה עם העמוד פה. אנחנו ניקח חתיכת פלטה כזאת כמו שיש לנו ופשוט נרכיב אותה פה. אז אנחנו עוד פעם, מה שנעשה, נחבר פה כמה ברגים בצורה כזאת שזה מיושר, ונחבר אותם גם למטה, נחבר אותם פה, בעצם נקבל גם פה מלבן של 90 מעלות מכל הכיוונים, ואנחנו יכולים להמשיך לרוץ עם הקיר הזה למעלה עד הסוף, בלי שום בעיה. סיימנו להניח את הרצפה, וחיברנו את הדלתות. איך בעצם חיברנו את הדלתות? אני מזכיר לכם שהצירים נשארו מחוברים, אוקיי? ומה שאנחנו בעצם עשינו, אנחנו פשוט, הציר היה ככה סגור, אנחנו לקחנו את הדלת, הלבשנו אותה על הצירים, פתחנו אותה קצת, ופשוט הברגנו פה את הברגים. אוקיי? ככה עשינו עבור כל הדלתות, כי רצינו לקבל פחות או יותר מושג לגבי איך הארון הזה עומד, איך הוא מתפקד מבחינת הכובד ששמנו עליו. מה שעוד נשאר לנו לעשות זה לכוון את הדלתות. חלק מהדלתות לא מכוונות ב-100%, המרווחים פה, לפעמים יש הבדלי גובה או משהו, אנחנו אחרי זה נעשה את זה בהזדמנות, זה לא בוער. הבנייה של הארון עצמה, התיבה של כל הארון עם הדלתות והכל, הסתיימה, וזה מה שחשוב. אני מאוד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לבנות ארון לאחסון, ארון גדול מאוד שעשוי כולו משאריות שמצאנו, דלתות שמצאנו בכל מיני מקומות, כל מיני קרשים ארוכים שהשתמשנו בהם בתור קורות אנכיות, קורות אופקיות כדי לבנות את כל המסגרת של הארון, ופשוט
בנינו אותו משאריות שאספנו בכמעט כלום כסף. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה תכנים וחומרים, סרטונים, מאמרים שאתם יכולים לעשות בהם שימוש. עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. להתראות.